24. 24. מה אני כבר לא שואל. לא, לא. שראי, מזומן? אני הגעתי ב-6 בבוקר לעבודה. התחילו הזעקות בערך ב-6 וחצי. בהתחלה שמענו רק בומים, כל מיני בומים כאלה, הייתי בטוח שזה אימונים, אתה יודע, כל מיני דברים רגילים שיש פה באזור. אחרי בערך שעה ב-7:50, משהו כזה, 7:40, הגיע טנדר טויוטה, כמו שכולם רואים בסרטונים שהיו. אחד מהם מסתכל עלינו, אמר משהו בערבית, עשו רוורס, התחילו לצאת מהרכב, אתה רואה אתם נשקים, הייתי בטוח שזה חיילים בהתחלה. התחילו לרסס את האלו ולצעוק על הווקבר. אנחנו התחלנו לרוץ, להתחבא. אני ניסיתי להתחבא בתוך שיחים, קפצתי לתוך שיחים. הנה פה ממש. והבחור השני ניסה להימלט לצד השני. הבנו שהם מעקפים אותנו בכל הצדדים, אז אמרנו, פשוט נמצא מקום להתחבא, התחסנו לתוך המחסן קירור. אמרנו אחד לשני כל הזמן שזהו, אנחנו הולכים לעמוד בדוק, כאילו, זהו, אנחנו מתים. בחיים לא הרגשתי ככה, זו התחושה הכי רעה שהייתה לי בחיים. כאילו הייתי עם הידיים ככה ממש, הייתי עליי. אמרתי לפחות שאם אני יורים עלינו, שאני לא ארד. ממש כמה רגעים אחרי כבר זה היה טלפון יורים עלינו ב-SMS ואני במצלמות נכנס תוך כדי אונליין, אני רואה את כל מה שראו בסרטון בשידור חי. בעצם אני יודע שהם במקרר והמחבלים נמצאים פה. וה-SMS'ים שלי עם בר זה אז תשלח צבא, תעזור לנו, אני מתחנן. ואז שיצאנו מפה, יצאנו, כנראה יצאתי יותר מדי בשמחה, אז חייל ישר, חשב שאני מחבל, נתן דפק יריעה, כדור עבר לי ממש פה, הרגשתי אותו ממש את הכדור, את ה... ממש את הכדור עובר לי ממש על... ליד העין. והצבא השאיר אותם פה, הוא לא יכל לפנות אותם, בעצם הם נשארו פה עד יום ראשון, ב-5 בבוקר. אני כמובן במהלך השבת ניסיתי להגיע והחזירו אותי, רק ביום ראשון בבוקר, כשהגעתי ממש קרוב לפה, אחד הקצינים אמר לי, אנחנו נשחרר אותם, תחזור חזרה, זה שדה קרב, אין לך מה לחפש פה, ובאמת 5 בבוקר שחררו אותם מכאן. לא, אני אומר לעצמי לפעמים, למה, כאילו, למה אני לא אני, והם, כן, כאילו... כאילו, מה יכול לקרות לי, אבל אם כן? נגיד, סתם, אולי הייתי עכשיו בעזה, או הייתי מת. כאילו, אחד מהדברים האלה. אני כועס שדבר כזה קרה, ברור, אבל אני אומר תודה, כי אנשים עברו דברים גיהנום לעומת מה שאני עברתי. אני בריא ושלם, רגליים, ידיים, הכל בסדר. כשאנשים, כל המשפחה שלהם נהרגה, וברגע שאפשרו לנו לשקפץ את המקום ולחזור, אני השתחררתי ממילואים ובאנו לפה ממש בר איתי מהדקות הראשון, מהיום הראשון לשיפוץ כל יום. זו תחושה של שליחות יש פה. כי מעבר לזה שזה עסק, יש פה המון חיילים. היה פה תקופה שחיילים, זה המקום היחיד שהיה להם פה. ובאמת, לחזור לכאן ולראות את כל האזור חזרה מתפתח. עכשיו האזרחים חוזרים. זו תחושה של תקומה, שהמקום איך שהיה ואיך שהוא כרגע. אז ממש כיף לחזור לפה.